הבייבי החדש שלי. קודם כל, הצבע שלו מהמם, הוא תחילת. התאמתי לו גם אקססוריז. הוא הולך איתי לכל מקום. אפילו להשקות אני לפעמים מעיזה והולכת איתו. ממש נוח לי איתו כי הוא נורא קטן, ואני מרימה אותו לבד. זה הכלי המושלם לעיר. אני עולה לרכבת בבנימינה. חצי שעה, שלטון, עבודה, מנוחה. 15 דקות של תענוג עד הדלת של המשרד שלי. הכי נוח להם. יש לי את הסטנד שלי פה, אני שם עליו את הגלשן, נוסע איתו, הוא לא מפריע לי, מגיע עד לחוף. לא, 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 לא. גולש בדרך להיות מקצועי מאוד. אז יש הרבה מאוד יתרונות. נזוז? אני לא גר בתל אביב, אני גר מחוץ לעיר. כולנו מכירים את הבעיה של חנייה. אז אני מעדיף לבוא עם הקורקינט שלי נוקים, כי קודם כל הוא קטן, הוא קל, הוא מתקפל, אתה יכול לשים אותו באוטו. מגיע לפגישות בתוך העיר, בלי בעיה. כשהיום שלי דינמי ואני עוברת באמת מלא מקומות במשך היום, אז זה נורא נוח, לא צריך לקשור, לא צריך לחנות, אפילו באופניים צריך לחפש חנייה לפעמים בתל אביב. יש לי את התיק הזה שמחובר לקורקינט, שם הדברים בפנים. הדבר הכי מושלם שקרה לי מאז שהגעתי לתל אביב. עם הקורקינט זה עולם ללא איחורים, ללא לחץ. אני מתה עליו.